לעילוי נשמת ג'נין בת גבי סיסיה, מנוחתה עדן. ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור. ואתה תצווה. כל מקום שנאמר ציווי אינו אלא מיד ולדורות. אמר רבי שמעון ביותר צריך הכתוב במקום שיש חסרון כיס. זאת אומרת מקום שיש חסרון כיס צריך ציווי לזרז והזירוסים האלה הם גם מקום שיש ציווי מיד וגם לדורות וברשב"ם ובעל הטורים, תעיינו שם גם, שדברי התורת כהנים מתייחסים גם לפרשה זו של שמן זית זך וזה לשון בעל הטורים וכתב ציווי, ציווי במנורה ובתמיד. לפי ששניהם נוהגים בכל יום, ויש בהם חסרון כיס. לשים שמן במנורה כל יום זה חסרון כיס, ולהקריב כל יום קורבן התמיד פעמיים זה חסרון כיס. אבל קשה להבין, אין ציבור עני. וכמה זה הערך של ההוצאה של שני כבשים ליום או לעלות נר תמיד עד שזה ייקרא חסרון כיס? הלא מדובר בכיס של כלל ישראל, זאת אומרת מיליונים נותנים כסף, אז כמה יעלה לכל אחד בשביל לשים פרומילים של פרומילים? וזה נקרא חסרון כיס וצריך לזרז וצריך לצוות. אז איזה חסרון כיס יש? חסרון כיס יש מההוצאה הזאת? טוב, עד כאן קטע. קטע ב' פרשת תצווה לא נזכר בה השם של משה רבנו עליו השלום. כל המצוות והציוויים שנאמרו בה נאמרו בלשון ואתה תצווה, באתה. לא פונים אליו בשמו, התורה לא פונה אליו בשמו. הקדוש ברוך הוא מחה את שמו מפרשת תצווה. כבר נאמר שקיללת חכם אפילו על תנאי מתקיימת. בהרי משה רבנו עליו השלום אמר ואם אין מחני נא מספרך אשר כתבת אז הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שימחה אותו מהספר ולכן לא נזכר שמו בפרשה אבל יש להבין מדוע נבחרה דווקא הפרשה הזאת, פרשת תצווה, לקיום הקללה הזאת. כי לילת חכם אפילו על חינם היא באה. יש אומרים, כיוון שיום פטירתו של משה רבנו זה בזן באדר, חל תמיד בשבוע שקוראים בו פרשת תצווה. הנה, אנחנו יוד אדר עכשיו. אז זאת אומרת, בשבוע הזה חלה פרשת תצווה. אז בחר נותן התורה בפרשה זו לא להזכיר את שמו של משה רבנו. ולכאורה, דווקא היה צריך בפרשה הזו להזכיר את משה רבנו ביום הפטירה יותר מאשר ביום אחר. כיוון שנוהגים תמיד להרבות בשבחו של המת ביום פטירתו. הילולה, מזכירים את השם, אדרבא, למה דווקא עכשיו מחה את שמו? ואכן התורה מלמדת אותנו בפרשה הזו דבר נפלא, על הגדולה של משה רבנו עליו השלום, על מסירות נפשו בשביל ישראל. כי הלוא משה רבנו עליו השלום היה איש האלוהים, אדון הנביאים, על ידו ניתנה תורה לישראל. זכה למה שלא זכה שום ילוד אישה ותורת האלוהים נקראת על שמו זכרו תורת משה עבדי אשר ציוויתי אותו כמו שמביא המלאחי, הרב, הנביא מלאכי המדרגה הכי גדולה שיכול אדם להגיע אליה הגיע משה רבנו וזאת התורה לא תהיה מוחלפת ולא תהיה תורה אחרת מת הבורא ידברך שמו, באי קשורא קשר בל יינתק ממשה רבנו עליו השלום. נכון סוביירי? ובכל זאת היה מוכן משה רבנו עליו השלום לוותר על כל זה אם הקדוש ברוך הוא לא יישא לחטאת העם אם הקדוש ברוך הוא לא יסלחתת העם, חני נא. השם אמר לו, ויחסך לגוי גדול. עזוב, אני אטפל בהם, אני אכלה אותם, וממך אני אקים את העם. לא, בשום אופן, לא מסכים. אם אתה לא נוסע לעם, אז אני מבקש ממך, תמחה אותי מהספר אשר כתבת. ולמרות שידע שזה יתקיים, אפילו אם תתקבל תפילתו. למה? כי אמרנו כלילת חינם. בא! אז הוא ידע. הוא ידע ששמו יימחה בין כך ובין כך מספר התורה. ולא אכפת לו. העיקר שלא יאונה רע לעם ישראל. ויש לנו שבח יותר גדול מזה על אדון הנביאים ביום פטירתו. זאת אומרת, דווקא שפרשת תצווה, לא מזכירה אותו, זה השבח שלו. שהוא ויתר, ממש, עזוב, מחק אותי, לא רוצה, העיקר, תציל את העם. אל תכלה אותם, ואל תיגע בהם, בבקשה. כמה יש לנו ללמוד ממסירות נפשו של אדון הנביאים, והאהבה שלו ללא גבול לעם ישראל. והנה אצלנו, אפילו כשעושים דברים טובים ומקיימים את מצוות השם, יש לנו חשבון של שכר, בודקים מה השכר, אפילו אם זה שכר כשר, כשר וטהור אפילו, אבל כיס שכל אחד רוצה בו, רוצים להרוויח משהו, מה יוצא לך? תגיד לי, מה יוצא לך מזה שאתה עושה כאלה דברים? בשביל מה לך להגיד דברים כאלה? מה אתה מתערב? עזוב, תשב בשקט, תרגע. תן לעולם להתנהל, אדם, מה, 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 מה אדם. ועושה הכל כדי להטיל לתוך הכיס יותר ויותר מטבעות. כמו רבני השקר, כל אלה שמוכרים את היהודים בחיסולים עכשיו, שאומרים שצריך להתחסל, וזה מתנה מהשמיים. הם דיברו בטלפון עם הקדוש ברוך הוא, אמר להם, זה מתנה שלי, תודיעו לעם. והם מודיעים שזה מתנה מהשם. אבל מצוות, שאין בהם שום שכר, ועוד שיש בהם חסרון כיס, ועוד לטענות שלושה ימים רצוף, שבעים ושתיים שעות, על זה ודאי צריך זירוז מיוחד, זירוז מיוחד, ואנחנו אפילו לא חייבנו, אמרנו מי שיכול, בבקשה. להשתתף בשביל הצלת עם ישראל, וכבר יש יותר מ-230 אנשים כתובים בשמותם, חוץ מכאלה שאמרו ולא נרשמו. אני מאמין שנגיע לפחות לאלף מתענים שלושה ימים מהיום, ממנחה ואחריה, עד אחרי קריאת המגילה בליל פורים. ושזה יהיה להצלת עם ישראל. לא מקבלים על זה כסף, אין פרסים בזה, אין כיס שמכניסים לכיס, אין. זה כל אחד עושה, אם הוא אוהב את עם ישראל ויש לו דאגה ואכפתיות, עושה. והנה המנורה הטהורה, שהשמן לאורה צריך להיות נקי, אפילו מהרצון הטוב של הגדלת הכיס של מצוות ומעשים טובים, וצריך להיות כולו לשם. זאת אומרת, כששמו שמן למאור, אז לא צריך להיות רק שמן כתית, שהוא ממש ממש טהור ונקי וזך, אלא גם שלא יהיה שום רצון כשנותנים את המעות לטובת זה, שלא יהיה בזה שום צד של הגדלת כיס המצוות והמעשים טובים, אלא הכל צריך להיות לשם השם ממש. ואפילו אם יימחה שמו של העושה מכל הפעולה הקדושה הזאת ואני מבטיח לכם שיצאו נגד התענית הזאת יגידו מה עלה בדעתכם לעשות דבר כזה איפה שמענו דבר כזה הרי משתוללת המגפה כבר במשך עשרה חודשים ואף אחד לא גזר אפילו יום אחד תענית אז איך אתם השתגעתם ועושים בזה סיכון נורא אוי ואבוי וככה יהיה ויהיה ויהיה יש אחד רשע, ממרן, ממרן, שם רשעי מרכב. הבן אדם הזה התחיל להגיד כל מיני דברים, ועשה ככה איזה, כל מיני קמפיין כזה, על זאת שנפטרה, אמא צעירה, ולא משנה, מה? וחרטט חרטט. והוא הבטיח שאחרי הלוויה שהייתה של הסולובייצ'יק, שהשתתפו 300 אלף איש, אז יהיה מתים בכמויות, בכמויות ימותו כמויות כמויות. אחד מסולובייצ'יק וסביבתם לא מת, אחרי שכולם היו צמודים אחד לשני בלי מסכות. אז איפה המגפה משתוללת? זה הראייה, שאין מגפה, מגפה בראש שלו, הוא נגוף כבר מזמן מהבחירות שדיבר כנגדים. ואפילו אם יימחה שמו של העושה, מכל הפעולה הקדושה הזאת שהוא עושה, רק אז יאירו שבעת הנרות להאיר לארץ ולהדרים עליה באור התורה. אדם צריך כשעושה משהו להיות מוכן למסור את שמו ואת עצמו ואת הכל בשביל המטרה הקדושה להצלת עם ישראל. אותו הדבר בקורבן התמיד. כשהכהן המקריב את הקורבן מדי יום ביומו, בבוקר ובערב, יעשה ויקריב אותו בכל ההתלהבות, כמו מצווה, כמו מצווה שיש בה כיס, שיש בה תועלת, שיש בה כבוד, שיש בה, שיש בה כסף, שיש בה, שיש בה... מה שאוהבים כל אלה שאוהבים, רשל"צים למיניהם וכולי. מקום להתגדר ולהתגאות בה, כאילו כבר יש לו את הכל. ככהן גדול הנכנס לפני ולפנים ביום הגדול והקדוש, כשעיני כל ישראל תלויות בו, והוא מרגיש שהוא שליח כל ישראל לכפר עליהם ולתאר אותם. אבל על זה צריך צו וזירוז. לעשות את זה בחסרון כיס, שזה יעלה לך. לא שאתה תקבל, אלא שזה יעלה לך. ושדמותו של משה רבנו עליו השלום תעמוד לפניו למסור את נפשו ואת שמו לפני השם על עמו. זהו מה שנאמר, לחם קורבני לחמיא לאישי אשר מקריבים יום יום בבוקר ובערב לפני הקדוש ברוך הוא. וזה ריח ניחוח שהשם ציווה ונעשה דברו. אז רואים פה ואתה תצווה את בני ישראל, לא מוזכר שמו של משה רבנו כל הפרשה, ויקחו אליך שמן, זית, זך, כתית למאור. צריך זירוז, וצריך שיהיה נקי וטהור בלי שום נטייה לקבל משהו, ולהיות מוכנים למסור נפש, גוף ושם, שיכול להישכח בכלל מישראל שהיה אדם כזה. מה זה משנה? אתה עובד את השם, אתה לא עובד אף אחד ולא בשבילך ולא בשביל שום אינטרס. זה מנהיג אמיתי. אז זה ללמוד, מה שצריך ללמוד מהרועה הנאמן, משה רבנו, עליו השלום, שאם לא תישא חטאתם, מחני נא מספרך. והשם עשה זאת ומחה אותו, דווקא ביום הפטירה, דהיינו בזמן שבוע הפטירה שלו, להראות את גודל מעלתו שמסר וידע. שהוא ימחה, הוא התכוון שימחה לגמרי, והקדוש ברוך הוא לקיים את הקללה שבאה עליו ביודעין, רק מפרשה אחת, ודווקא בזמן הפטירה. רבי חנן יאמר עגשי אומר עושה הקדוש ברוך הוא זה קדוש ישראל לפי כוך ירבו לעם תרום סמאל שנה אמור אדם עמסלו מעצת גו יגדיל תרום יאדיר